אז מה קורה חברים, היום בסרטון אני הולך לעשות משחק אחד ב-OG ולראות כמה קילים אני אצליח לעשות, ואם אני אביא ווין אז בואו נתחיל. אוקיי חברים, מתחיל המשחק, אני נחת בקריסי. אני בינתיים בבניין לבד כי כולם עדיין נוחתים. יכול לקחת את הצ'סט הזאת מהר. עכשיו מישהו נוחת איתי בבניין, כנראה אמות, כבר יש לי את העיר. חפרוץ אותו מהר. אובוי, אחד מת. אוקיי, גם הוא מת. או איזה מזל יש לי. אוקיי, יש כאן משהו FK. קיל שלישי. למרות שאני לא מחשב את זה כקיל, אבל עדיין קיל שלישי. אוקיי, אין לו שילד. 31 לבן. הולך לפרוץ אותו. וואו, וזה לא רק אני פורץ אותו. אני לא יודע למה השתמשתי בדאבל טקטיקה. אני אקח את הסנייפר. אין לי בניות. אוקיי, רגע. יש לי סנייפר, סבבה, יש לי סנייפר. איזה פספוס, וואו, אני בשוק. למה אני בן ג'ו? אני קודם נשים את הביג. שים את זה כאן, שים את זה כאן. אוי, טעות. אוקיי, כן, אני רואה שם איזה משהו. הנה הוא, הנה הוא. אחד מת. חל סנייפ. יש כאן עוד מישהו. 2 מתו. ראיתי גם משם עוד איזה מישהו, אבל שם זה כבר רחוק. טוב, אני הולך לקחת עלות. איזה פספוס, אני בשוק, וואו. מה אני רואה? אחד מת. 2 מתו. וואו. איך בכלל? טוב, זה יחסית קל. בזה אין הרבה צורך לב, הוא היה נראה לי FK. למרות שהוא הביא לי עוד פעם ירוק, אז זה בסדר. הולך לשם. לא יוצא מהר להרוג את הבן אדם. אוקיי, הנה עכשיו הוא ילך ללוט. קקה. יואו! בואנה, מה זה? אני מלך הסנייפרים. עוד קרבות? וואו, כמה אנשים. יופ. חלט שוט. זה כבר בן אדם שביעי שאני הורג עם סנייפר נראה לי. אפילו יותר משבי. אוקיי, בואנה. או שכבר חלפו כל הבוטים. אני חושב שגם יש אנשים מהצד. הוא אין HP, מה אני רואה? איפה הוא? אבל לא הייתי מוכן לזה, לא הייתי מוכן לזה. אוקיי, הרגתי אותו אבל הוא פגע בי קצת. טקטיקל כחול לא יעזור לי, אבל כן יש לי ביגים שזה דווקא די מזל. מזל ששמרתי אותם, כי אני רואה שם עוד קרבות.
רגע. יואו! איזה סנייפר. וואו, אני חייב להביא עם סנייפר. צריך לעשות להקת סנייפרים. אוקיי, רגע, בסדר. או, אני כבר טופ 5. טופ 5, 14 קילים. הופה, הופה. יואו, 116. חייב לפרוץ, חייב לפרוץ, חייב לפרוץ. אם אני רוצה לנצח, חייב לפרוץ. על מה קיבלתי פול דמג' חברים? לא, מה הוא עושה אבל? למה? באמת שלמה זה היה טוב, לא מבטיח. בסדר, מזל לי שיש לי 2 ביגים. רק פוחד שיפרצו אותי, כי ראו שהוא פגע בי. אנחנו רק 2 אנשים במפה. כאילו 3 כולל אני. אני לא רואה אף אחד. יש שם רק אחד שבית קמפר. הלכתי לשם RPG. אפשר לעשות את הבוקסים. יהרוס. רגע. אני חושב שאחד בתוך העצים. לא איך שהוא הצליח. הנה, גם אני יכול, מה? לא ידעתי שאפשר. לא. אוקיי, זה לא החכם. אבל אני לא מקבל פול דמג' אני לא יודע. אוקיי, עדיין שם. שכן פגע. אני בשוק. חברים, אני בשוק. טוב, זה הסרטון להיום. יאללה ביי.